אין זאת אלא השטן בעצמו זימן ליהודי אוסטריה מכה כזאת, שדווקא יומיים לפני יום השני העקוב מדם התפרסם הגזרה שכל היהודים חייבים להחזיר השלטונות תוך 3 ימים את כל רכושם בזהב ובכסף, באבנים יקרות ובמטבע חוץ וכדומה. על כל דבר ערך מהסוגים הנזכרים שימצא ברשותו של יהודי לאחר המועד שנקבע, צפוי עונש מוות. יום הטבח לא נחשב כסיבה מספקת לצרכי הוראה הזאת, ונשאר על כן רק יום אחד שלמחרתו לביצוע ההוראה. אהה, מה מאוד התאכזר הגורל, לפי המחבר פה, ליהודי אוסטריה שלמחרת האסון הגדול, כאשר הדמעות טרם נתייבשו מהעיניים הנפוחות מרוב בכי, בשעה שוועדה סניטרית עדיין עבדה בכיסוי קברי האחים. בחול וסיד, לאחר שדמם של הנטבחים החפים מפשע עדיין רתח ומאין להירגע, אלא בצבץ ועלה מהבורות כמזכרת עוון לעיני העולם, ודווקא ביום זה חל מועד ביצוע הגזרה, לשלם דמי שחיטה בעד השמדת קדושיהם היקרים, הוריהם, נשיהם ובניהם ובנותיהם. מי יוכל לתת ביטוי כלשהו לרגשותיו של לב יהודי קרוע ומורתח, והתייצב שני תורים ארוכים של יהודים, בייחוד נשים, שכן הגברים היו מעובדים, מעובדים בשעה הזאת בעבודת כפייה, ובידיהם סלים וסקים מוכנים למסור את רכושם כדמי שחיטה על האסון מיום אתמול. את הנשים היו לאלמנות והבנים ליתומים. בצדי התורים שלפני המפקדה הגרמנית ברחוב הראשי עמדו התליינים מאתמול ושמרו על הסדר הטוב במרכאות, שחלילה לא ידחפו ולא ידחקו אחד את השני. עוברים ושווים מבין האוכלוסייה הנוצרית נעצרו לרגע להתבונן במעשה, משכו בכתפיהם והמשיכו בדרכם. קשה לאמור מה חשבו הללו בליבם בשעה זו ביחס ליהודים. קשה שבעתיים לגבש דעה כלשהי על הלכי הרוח והמחשבה של היהודים עצמם בשעה זו. על כל פנים מוטב היה להניח שבכל סל יימצא נשק וכלי חבלה כלשהו, שבו יתנפלו על הרוצחים הנפשעים כדי לנקום נקמת הדם השפוך מאתמול. ואף כי הסיכויים להצליח היו מעטים, הרי עצם האקט של תמות נפשי עם פלישתים היה בו משום מצוות גאולת הדם ומשום הצלת הכבוד היהודי והאנושי בעיני עצמם ובעיני הזרים. ואולי גם הרוצחים עצמם היו לומדים את הלקח שדם יהודי איננו הפקר, והיו מחשבים דרכם לעתיד. כמובן שדבר כזה לא נעשה, ואולי אינו אלא פרי מחשבה חולנית של חיה פצועה, החורקת שן בחוסר אונים, בראותה עצמה נלכדת בפח שאין מוצא ממנו. בינתיים התקדמו המועמדים בתור ומסרו את כל אשר להם, ממש רצחת וגם ירשת. בין הדברים הנמסרים אוצרות משפחתיים יקרים שעברו בירושה, מדור לדור, חפצי חן, שיותר משהיה בהם ערך ממשי, הצטיינו בחשיבותם שברגש. אוסטריה של הימים ההם הייתה כידוע בבחינת נגידה, שירדה מנכסיה ולא נתברכה בתכשיטים מודרניים. אך לעומת זאת לא תסולה בפז חשיבותם התרבותית כחוליה מקשרת בשרשרת היוחסין של חיים יהודיים במקום הזה מדורי דורות. הפרידה מחפצי בית אלה הנחיתה על כן הליבם הפצוע של יהודי אוסטריה מכה אנושה נוספת שראה בה ניתוק אכזרי מעל החיים.